חזרתם אלינו. אנחנו שנהיה בריאים, ואני פרופסור איתן פרידמן. אנחנו ניגשים ישר לשאלתה של רבקה ששואלת, כיצד ניתן להימנע מכאב לאחר ניתוח אורתופדי? כדי לענות לה, דוקטור רונן דבי, אורתופד מומחה, מנהל המערך האורתופדי במרכז הרפואי ברזילאי. שאלה כמעט טריוויאלית. מה התשובה? בהחלט, תודה על השאלה, פרופסור פרידמן. החשש הכי גדול שיש למטופלים לפני החלפות מפרקים או ניתוחים גדולים הוא הפחד מכאב. לטובת העניין הזה, אנחנו במרכז הרפואי ברזילאי באשקלון משתמשים בטכניקה לטיפול בכאב שמתחלקת לשלושה חלקים. לפני הניתוח, ימים ספורים לפני הניתוח, אנחנו כבר מתחילים באיזשהו טיפול תרופתי, מונע כאב, כדי לחסום את כל חיישני הכאב במוח, כדי להוריד את הכאב ביום הניתוח ובימים לאחריו. בניתוח עצמו אנחנו משתמשים גם בטכנולוגיה שהיא כזו שפוגעת פחות ברקמה הרכה, ומרדימים בעזרת חסמים עצביים את האזור המנותח, מרדימים הרדמה אזורית ומאלחשים את המפרק עצמו. הרעיון הוא שהמוח לא חש כאב בזמן הניתוח. החולה ער והמוח לא חש כאב. ומשתמשים גם בשתלים חדשים כדי שיאפשרו לנו ניתוח קצר עם פחות דימום ופחות נפיחות. והשלב השלישי הוא השלב של הטיפול בכאב לאחר הניתוח. הטיפול הזה מדוקדק, למטופל יש כבר תרופות לכל החודשיים שלאחר הניתוח. הוא יודע באיזה שעה הוא לוקח איזה תרופה, הכל מנותר ויש לו תמיד טלפון. איך לפנות אלינו ולייצר תקשורת כדי להוריד את הכאב. כך שבעצם חוויית המטופל היום היא כזו של ניתוח ללא כאב, חזרה מהירה לתפקוד, וכזו שהוא לא מוגבל לאחר הניתוח. צריך לזכור שמדובר לעתים בניתוחים גדולים, למעשה שבר של העצם שאתם יוצרים אותו, החלפת מפרק זה לא דבר פשוט, אבל אני מניסיוני, ובטח מניסיונך, כמות הכאבים או משך זמן הכאבים היום הרבה יותר מצומצם, אם בעבר זה נמדד בחודשים ארוכים, היום אנחנו מדברים על שבועות ספורים, נכון. במקרים הרעים יותר. נכון מאוד. תודה רבה לך, דוקטור דבי. תודה רבה.